הטבורית, בנק הדם הטבורי, כי הטבור הוא חיבור לחיים. יש יתרון מסוים בפיצול המנה על מנת לשמור חלק מהתאים לשימוש נוסף. זה המטרה העיקרית של פיצול המנה. כלומר, אם ייווצר הצורך בשימוש באותה מנה במקרה מסוים. כן. זה אפשרות אחת. אפשרות אחרת זה לעשות בדיקה מוקדמת למנה לפני שאנחנו לוקחים אותה לשימוש. אבל פה יש טכניקה אחרת שאנחנו נוקטים בה, וזה סגמנט קטן של דם שנשמר לצד המנה מוקפא, ואותו אפשר לקחת לפני ההפשרה של המנה כולה ולעשות בדיקות של בקרת איכות. עכשיו, מקובל היום בבנקים, גם הציבוריים וגם הפרטיים, לשמור בשני חלקים את המנה, וגם אנחנו עושים את זה. אז המטרה, כמו שאמרתי, זה אם נרצה להשתמש לאינדיקציה מסוימת, ורק אחר כך לאינדיקציה אחרת, או לתוספת לאינדיקציה הראשונה, לא טוב להקפיא ולהפשיר כמה פעמים את אותה מנה. למרות שגם את זה אפשר לעשות. אז עדיף לשמור בשני חלקים. אגב, ההקפאה היום היא ל-20 שנה, אם אני מבין נכון. זה הסטנדרט, אני מבין שאפשר גם יותר. תיאורטית אין כל כך הבדל בין 20 שנה לבין 25 או 30 שנה. ברגע שהמנה מוקפאת בטמפרטורות של חנקן נוזלי או העדים של חנקן נוזלי, אין שינויים שיכולים לגרום לירידה באיכות של המנה. אבל מתחייבים תמיד לתקופה מסוימת שאיתה יש ניסיון כבר בעולם עם שמירה של תאים מדם טבורי. וזה המחויבות לשמירה איכותית של 20 שנה. טבורית, בנק הדם הטבורי, כי הטבור הוא חיבור לחיים.